קם בבוקר בתפילה, ציפור השיר נתנה קולה, עודה אני על הנשמה שבי רוגשת והומה. תודה לך על כל הטוב, על יום שגרה שלא ישוב, חיוך תמים ליד הדלת, על אהבה ועל תוחלת. הלב אומר, הלב נרגש, אלה טיפה של יום חדש, והטיפה בטעם דבש, מודה אני על חלום שעוד נרקם, על תקוותו של אדם. ברוכים הבאים לכם, הורים וילדים. באו גם סבי וסבתות, אולי גם דודים, דודות ודודים, וכולם, כולם כאן באו לכבודכם כיתה א', לעשות לכיתה א' כבוד. חגיגה, שמחה, שירה ותפילה, עוד ועוד. אני מזהה כאן לא אחד ולא שניים נרגשים עד לב שמיים. ואולי מכולם ממש, זה אני כאן שנרגש. ככה זה כשהילדים שלכם ושלנו מגיעים לרגע הקדוש המיוחד הזה של מסיבת הסידור, נגמר לי קצת הדיבור. אז לפני שהדברים מראשי יתחילו לברוח, אני רוצה בדברי תודה קצרים לפתוח. לכל מי שטרח לבנות לנו כאן היכל כל כך יפה, ממש משכן, למורה זהבית, לירון, לדסי סמת, לבעל מסיבת הסידור, על ההפקה, הארגון, הסדר, הילדים והאולם ועל עיצוב הבר, בלעדיכם זה לא היה אותו דבר. ולשרה ואפרת, בנות השירות, שרה ואפרת, שחשבו על כל פרט. ואם עוד לא אמרתי למורה לאה בן יצחק, כמה שהיא ארגנה, אז גם היא. ועל גבי הכל, על מי שנותנת לנו את רוח הדברים, הרבנית רבקה רבפורט. ורציתי לפתוח בשיר קטן, מילים שכתבתי. ואנחנו פותחים עכשיו עם המנצח הרב כינורי שמלווה את השיר. תודה רבה. ברוכים הבאים. סליחה, אני נרגש, כבר אמרתי. התכנסנו כאן היום למסיבת הסידור, ובאמת כאן כל הסיפור. הבוקר הזה הכיתה של המורה זהבית והכיתה של המורה לאה ברגש פונה אל השכינה. בזכות אבל פיהם של תינוקות של בית רבן, לעם ישראל זה תורם כמובן, כי על שלושה דברים העולם עומד, כך כתוב במשנה, על תורה, על חסד ועל התפילה. ברוכים הבאים לאם, לאב ולבן. הילד גדל ויצא מן הקן. התבגרנו, גדלנו, כאן היום ניצבים, תודה שמה טוב ומה נעים. יהי
מצליחים ושמחים, והגאולה בוא תבוא, כי שמחה ואהבה הם כל הסיפור שנזכה היום ממסיבת הסיפור. ולדמעה הקטנה שנשרה אולי נאמר סורי, סורי, סורי. תפילה מהלב, זה מה שהשם אוהב. נכון שתפילה אחת עולה על כולן? זו תפילת תינוקות של בית רבן. אז אנחנו נראה עוד מעט שהילדים מגיעים, נחזה בריקוד המטריות ביום גשם רטוב, גם את אברהם, יצחק ויעקב. את כוחה של תפילה נפגוש בבארות המים עם נקדימון בן גוריון, אבל די, דיברתי מספיק. בואו כבר נראה את ההצגה שווה מיליון. בבקשה. במחזה של הילדים. כן, בבקשה, מורה לב. רבותיי, כמו שתמיד אצלנו יש שינויים, אצל היהודים אני מתכוון, לא בבית ספר. אני מזמין את הרב גרינברג, בבקשה, דברי ברכה. נוצאתי מזה. לא הופתעת לבד, בסדר. אתה מוכן, נכון? תמיד. כיתה א', אתם חושבים שאני לא מתרגש? אתם חושבים שאני לא מפחד? וואה. אני רוצה לפתוח באיזה סיפור. הוא לא באמת קרה, אבל יכול להיות שכן. ואני רוצה לספר אותו לכם, אבל גם לאבות ולאימהות. זה היה איזה קליפ של וידאו קטן שראיתי באחד הארגונים של אבות ובנים. בקליפ אנחנו רואים שאבא הוא ממהר לעבודה, מאוד ממהר, כמעט אין לו זמן בבוקר. ואז הילד חוזר מבית ספר, סוף היום, והוא רוצה לדבר עם אבא, לספר לו מה קרה. הוא מתקשר לאבא בפלאפון, ואבא אומר לו, יוסף, אתה לא רואה? אין לי זמן. אני באמצע פגישה, אני מדבר איתך יותר מאוחר, שלום. אחרי שעתיים, יוסף מתקשר לאבא שוב. ואבא אומר, יוסף, יוסף, ממש, לא, לא עכשיו, לא עכשיו, יותר מאוחר. ויוסף מחכה. הוא רוצה לדבר עם אבא, לספר לו מה קרה. אז הוא מחכה. עובר זמן השינה שלו, ומאוחר אבא מגיע הביתה, ואבא עייף. והוא רוצה לשתות בכוס קפה, ויוסף כל כך מתרגש, מגיע לאבא, מה? והכוס, הוא מתנגש באבא, והכוס קפה נשפך על הרצפה. ואבא, יוסף, אתה אומר, מה עשית כאן? אז יוסף מסתכל על אבא, אומר לו, אבא, כמה כסף אתה מרוויח בשעה? יוסף, מה זה עסק שלך? אבא, תגיד לי בבקשה, כמה כסף אתה מרוויח בשעה?
$150. ואז יוסף מוציא מהכיס $30 ואומר לו, אבא, יש לי רק 30. אתה יכול לתת לי חצי שעה? אני אין מזרזים אלא למזורזים. אני רק רוצה לקרוא מהר ואני מסיים איזה דבר תורה שראיתי במערל שאומר מה הם הבנים בשבילנו. אצל יהודה, מעשה יהודה ותמר, מי שרוצה שיסתכל שם, אני לא יאריך. אומר המערל, ועוד יש לומר, כי לכך אמרה תמר, אתם עוד לא למדתם מעשה יהודה ותמר, בעזרת השם, תלמדו, שייתן לגימל דברים אלו, כי הבנים לכל אדם הם לגימל דברים. אומר המערל, אחד שלא ימחה שמו מישראל, השני, והנה העיקרי מה שאני רוצה להגיע אליו, שראוי מצד עצמו, אבל גם שיש לו בנים שיוציא ענפים, והבנים כמו ענפים שכל המרבה, שמרבה בהם יותר שלמות. הילדים, וזה לאבות ולאמהות ילדים, הם הכוח שלנו, הם דברים שיש לנו בכוח שיוצאים בפועל, ואין מזורזים אלא מזורזים אלא מזורזים. אני רוצה שכל הורה יחשוב, הבן באתי לבית כנסת בשבת. אני זוכר את זה כילד, ואני לא אגיד לכם בן כמה אני היום. אני רוצה לאחל לכולם הרבה נחת. הספר. כן, אפשר לחוק הפיים. עולים אל הבימה ואני עוזב אותה.
וכמובן, עם תפילה, אחרי ששיבחנו את האכסניה, את ירושלים, נעלה את ירושלים על ראש שמחתנו, נמשיך עם תפילה, כי עליך עינינו. השיר הזה מיוחד מיוחד לכבוד המנהל, הרב בנימין איתי. הרב בנימין איתי, הוא עסוק כרגע בהכנות, השיר לכבודך. Yeah.
אבל עכשיו הגענו לדבר האמיתי, הגענו לרגע המיוחד אליו התכוננו הרבה זמן, אפילו משיעורים יצאנו פה ושם, אבל עכשיו הילדים מוכנים, ועוד כמה שניות הם יעלו לבימה. זה מה שעשיתי מקודם עם בן גוריון, מיליון, זה עכשיו. אז קבלו בבקשה את כיתה א', אחת, ואת כיתה א', שתיים, במחיאות כפיים. מקבלים סידור תפילה.
מספר בשמחה כיצד השם הטוב שומע כל תפילה. הסידור, אני אוהב את הסידור, בו תפילה אתפלל ואומר תודה לאל. שלו בעיקר באירועים האלו. האירועים האלו גם מעידים על החוויה הלימודית שקיימת בכיתות, ובעיקר בכיתות היסוד, כאשר דמויות כמו הרב נפתלי ורטהיים, הרב של הכיתה, ולצידו הרב גרינברג, מחנכות כל כך גם מסורות, ויותר משמסורות, מקצועיות, כמו לאה ויצחק וגברת זהבית שם טוב. אז רק היה חסר את הבמאית המקצועית של בית הספר, גברת שרה פרקש, שהיא בעצם האחראית האמיתית על כל הפעילויות האלו, אפילו על מסיבת חנוכה שנערכת משנה לשנה ברוב פאר והדר, ומשנה לשנה אנחנו עוברים למקום גדול יותר. הכל התחל מגברת שרה פרקש, שהיא מובילה, ואתם תראו את זה בהמשך האירוע, את התלמידים, שהיא זו שהנחתה אותם כמובן בגיבוי של המחנכות, של לאה ושל זהבית. אנחנו עורכים את המסיבה היום בזין באדר, בין פרשת תרומה לבין פרשת תצווה, שעוסקות בבניין בית המקדש. בעניין בית המקדש, הנגותיו, כלי המקדש, בגדי הכהנים וכיוצא בזה. כל אלו מלמדים אותנו יסודות בעבודת המידות והאישיות של האדם. ורציתי לצטט לכם מדברי ספר החינוך במצוות בניין בית הבחירה.
כותב החינוך, כי בניין בית לשם לעשותנו בה תפילות וקורבנות אליו, הכל להכין הלבבות לעבודתו, שהכל הכשר לגופותינו, כי הגופות יוכשרו על ידי הפעולות, וברבות הפעולות הטובות ורוב התמדתן, מחשבות הלב מתאהרות, מתלבנות, מזדקחות, והשם חפץ בטובתן של בריאות. ולכן ציוונו לקבוע מקום שיהיה טהור ונקי, בתכלית הנקיות לתאר שם המחשבות בני איש ולתקן לבבם אליו בו. והוא ברוך הוא שבחר בנו את אותו מקום והכינו אל הטובה לבני אדם. מכל מקום, אומר החינוך, לעולם תתרבה שם הברכה והקדושה לפי הפעולות, לפי הפעולות הטובות שיעשו שם בני אדם. ואז אם הפעולות הטובות ייפתחו מעיינות הטוב כנגדו, כי באמת אינו דומה בית המקדש בחורבנו לבית המקדש ביישובו. אני חושב שבדברים שכותב החינוך ובמצווה הזו של בניין בית הבחירה, מסר חינוכי מאוד משמעותי לכל יחיד ויחיד בישראל. אישיותו, מידותיו, הנהגותיו של כל אדם מושפעת באופן ישיר ומשמעותי ממעשיו, מהסביבה החינוכית שבה הוא נמצא, מהחברה שאליה הוא חשוף וממנה הוא גדל, וגם כמובן מההתמדה ומהעקביות שמאוד מאוד משמעותיים בתהליך גדילתו וצמיחתו של כל אחד ואחד. אז יש כאן שלושה דברים, שלושה יסודות שצריך לקחת מדברי החינוך. אחד, זה האקלים והאווירה שאנחנו משרים כאן בבית הספר, חייבים להיות בתיאום עם ההורים, שיהיה מסר אחיד בחינוך, ולכן חשוב לנו באמת שהמשפחות יהיו בקו אחד עם הקו של בית הספר, ובאווירה של יראת שמיים, אז זה הדבר הראשון שמשפיע על גדילתו וצמיחתו של כל אחד ואחד מהבנים כאן. הדבר השני זה המעשים, כמו שידוע בשם חובת הלבבות, כך גם עולה מדברי החינוך, שאחרי המעשים נמשכים הלבבות, ולכן כל אחד ואחד צריך להרגיל את הילדים כבר בגיל כמה שיותר מוקדם בעשיית המצוות, בברכות, באמירת ברכות. אני חושב שככל שילד בגיל יותר צעיר רגיל, שהוא לא מכניס לפה שום דבר בלי לברך, בלי להודות לקדוש ברוך הוא, ובכלל, בעניין ההודעה, אני עוד מעט אוסיף על כך. והדבר השלישי, כמובן, זה הנושא של ההתמדה, העקביות, ודווקא בעידן המודרני, שבו ההתמודדות הולכת ונעשית קשה יותר ויותר, ההתמדה בהרגלים, במצוות, בהליכה בדרך השם, זה דבר מאוד מאוד חשוב כדי לדעת להתמודד עם האתגרים החדשים שניצבים בפנינו. ובאמת, מסיבת הסידור הזאת, בחוויה החינוכית שהמורה אפרת שרה פרקש שעכשיו תוביל עם התלמידים, לצד המחנכות הנפלאות והמקהלה שבנסיכו של שלום כינורי, כל זה נועד כדי שהילדים יקבלו בשמחה את הסידור ויתפללו בחשק ובחדוות של מצווה. ומה מונח בסידור? נפסיד עוד חצי שעה, אז ברשותכם, שבו נא, ויש לי את הכבוד להזמין את הרב ניתאי, שכבר זמן והגיע. בבקשה, הרב ניתאי. מדי שנה אנחנו מתפעלים יותר ויותר מההובלה של המורה אפרת שרה פרקש, שמגיע לה באמת מחיאות כפיים. וכמובן לכם תלמידים כל כך מתוקים
כל כך מיוחדים ונבונים. בכלל, אנחנו מאוד מאוד שבעי רצון מהמחזור הזה. הרב נפתלי, אנחנו עכשיו מחלקים לתלמידים את הסידורים. אז בבקשה, הרב נפתלי. בנימין בניסטי שצריך לאירוע של המוזיאון, אז הוא יהיה התלמיד הראשון שיבוא לקחת את סידור התפילה. איפה אתה בנימין? בנימין בניסטי. הרב נפתלי, תצטרף אליי, אנחנו יחד מחלקים את הסידורים ונעשה את זה מהר. בעזרת השם. לא מדי מהר. מזל טוב, מזל טוב. השם הבא, השם הטוב בבקשה. אנחנו הולכים לפי ה... יש לנו לוח. עוד שנייה. אביעד כהן. אביעד כהן, בבקשה. אביעד כהן, בבקשה. עשית רסלב אני רואה שאתה. איזה יופי. אתה של הרבי נחמן. תתפלל עכשיו בסידור כמו רבי נחמן. התלמיד הבא... עמנואל קדושים, שאחיו הגדול סיים את הש"ס. מזל טוב, גם אתה בעזרת השם, כשתגיע לגיל 19, תזמין אותי לסיום הש"ס שלך. זהו, סיום. יאיר עובד, הכוכב של מסיבת חנוכה. תודה רבה. עדיאל יתיב, שמגיע לנו מגבעת זאב. תמונה בבקשה. רישה לוקאס, בבקשה. לאט. עמנואל בן חיים. עוד חסיד רסלב. חבט האור. בואי, עמנואל מפה. עידו רוזנגס, אפילו סבתא הגיעה לראות אותך. אורי סמבולנסקי. בבקשה, מהסידור. אורי, תסתכל על התמונה. רגע, עוד אחת. דוד מוס, בבקשה דוד. איזה ילד. בוא נכאן. דוד מפה. אריאל. תסתכל על המפעלים. יאללה צלם גם. הבא בתור. תלמידי, מי שמקבל את הסידור, לרדת מכאן. נועם פיזם. אליי. דוד פטרזר. איפה דוד פטרזר? בוא חמוד. הוא קורן. תן לנו יד, בוא נקח, תסכו את זה. תן יד. אליהו חי פרוידה. איזה תפוסי. עזרת השם תיאטרו.
הבא בתור? נחשון רייניץ. נחשון? רייניץ. רייניץ. נחשון רייניץ, נכון. העיקר. אליהו גוטפרן הגיע אליהם לחוץ לארץ. נועם יוסף ירושלמי, איפה אתה? הנה, אל תסתכל על עצמנו, תסתכל אצל העם, תסתכל לאמא, תסתכל לאמא, יופי. אברהם קונסטנטיני. אברהם קונסטנטיני, להורים יש כיבוד מאחור, מי שרוצה. אביאל אל קובי. אביאל, אביאל. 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 שלום. וישי וייס, אנחנו עוברים לכיתה שאמורה להיות? שאמורה לה, לא, לא, אהרון צבי רוצקי. אהרון צבי רוצקי. מאור ישראלי. חמודי, מהצד הזה אחריי. מאור, ללכת, מאור, מסתכל לצלם. יונתן סבן. נפתלי, תיתן לו את הסידור. נפתלי, תיתן לו את הסידור. תסתכל לצלם. בבקשה. לא, אלה, חמוד. תודה רבה. זאב קבילה. זאב קבילה. זה אריאל, אריאל פנירי. איפה אריאל? רגע, דניאל וייזר. הנה דניאל. דניאל, רק נפתח לסיגור. תודה רבה. לובי אלביצקי. אברהם סודרי. יוסי חפץ. ישי קליין. ידידה פריי ברוידל. עוד אלבור. יצחק דבידו. נתנאל. נתנאל סינגרמן. איתן אוחנה.
איתן אוחנה. אח של אייל, נכון? דניאל נידם, בבקשה. לאה, איך קוראים לזה שעכשיו? דניאל אטינגר. דניאל אטינגר. דניאל אטינגר. דניאל אטינגר. שי צוקר. מנחם מנדל וולשטיין. אילי זרבין. יהושע שטייניץ. איפה יהושע? יונה רוזן. אשר ריגר. בנימין דהן. משה גולדבי. היה חסר לנו סבא שלך היום. סבא רבא פה. סבא רבא פה. איזה יופי. וסבתא רבא. נועה בן דוד. נועם בן דוד. עמנואל שולמן. עמנואל בבקשה. יאיר קישון. בוא יאיר, בוא תאיר אותם. ישי קלמנוביץ'. צבי ג'קסון. שלמה לוי. גדליה בלסקי. אליעז ניאל. ומרדכי ואחמין הוא האחרון? אביחי. תודה רבה. תודה רבה לכולם, ושיהיה לכם הרבה הרבה סייעתא דשמיא בגדול הבנים. המעבדים יושב ראש ועד ההורים, בבקשה. תודה רבה. הסרטון של מאור נשאר שם. קהל נכבד, אנחנו מאוד מודים לכולם, אבל מאוד מבקשים מכולם תשומת לב לעוד שתי דקות על הבמה, מפני שאני מבקש להזמין את יושב ראש ועד ההורים. חודש אדר אנחנו נמצאים, אנחנו נעשה ונהפוך פה בסדר הברכות. ראשית אני רוצה להודות לכל האימהות היקרות שעבדו קשה מאוד. שהאירוע הזה יצא לפועל בצורה יפה ביותר,
אני רוצה להגיד תודה לשרה לוי קישון, ליעל רוזנבקר, מוחמד גוטפרן, שרה שולמן, ירנית פנירי, אביגיל ועתני. אנחנו מבקשים להזמין מנהל בית הספר הרב בנימין איתי. תודה רבה לך, תודה רבה, מעריך מאוד, מעריך מאוד, כמו כל מה שעושים כאן ההורים, יישר כוח לכם. הרבנית רבקה רפפורט, בבקשה. חבר'ה, תשאירו לנו איזה משהו לאכול, כי לא אכלנו כל היום. אני לא צוחק. המורה זה אבי. Thank you.
וזכני לגדל בונים ובני בונים חכמים ונבונים אוי אבי השם ידעי אלוקים אנשי אמס זרע קודש בהשם דבקים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא עשה מי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם
באותיות קטנות, אומרים את זה האנשים, הילדות. אתם לא ילדה, לכן אנחנו מדלגים ברכה, לברכה אתם רואים אותיות קטנות כאלה, סליחה, אתה צודק אבל בשקט, עוברים לברכה הבאה שהיא גדולה כזאת. אתם תמצאו אותה, שתיים, שלוש, ו... ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בוגר יקים. אמן, נמשיך. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, גם בישע. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם.
יראי השם, יראי אלוקים, עד שיהיה אמץ. נוי זה רק אוי לגעדך, בונים ובני בונים, בונים חכמים ונבונים. אוי אבי השם, יראי אלוקים, אנשי אמץ. בונים ובני בונים